גברת ליאורה ולינסקי, מנהלת המחלקה לאיכות קלינית במאוחדת, נציגת הוועד המנהל של החברה הישראלית לאיכות ברפואה. השאלה היא, מה היית מציעה כדי לשפר את שיתוף המטופלים בתהליכי קבלת ההחלטות הקשורות בבריאות הציבור, בקופות ובמשרד הבריאות? הדילמה, האם לקבל חיסון שפעת או לא לקבל חיסון שפעת. ומצד ימין באמצע העיתון היה דף שלם של ההמלצות של פרופסור איתמר גוטו, מנהל שירותי בריאות הציבור במשרד הבריאות, אפידמיולוג. ומצד שמאל היה עמוד שלם של מה חושב על זה משה כהן מנתניה. והקהל שפתח את העיתון היה אמור לשבת ולראות מה פרופסור גוטו אומר, מה משה כהן מנתניה, ועל בסיס העצות האלה לקבל החלטה אם הוא מקבל חיסון שפעת או לא מקבל חיסון שפעת. ולפני שלושה חודשים התקשרו לראיין אותי מרדיו דרום בנושא של חיסוני שפעת, והמראיינת שאלה אותי, מה יש לך להגיד על זה שאנשים אומרים שהסיבה היחידה שקופות החולים רוצות לחסן אנשים נגד שפעת זה בגלל שמשרד הבריאות מתגמל אותה על זה. ואני הייתי בהלם, כי אמרתי לעצמי, איך הגענו למצב כזה של חוסר אמון בסיסי של אנשים במערכת, חוסר, הם לא סומכים עלינו. אנשים היום, הקהל הרחב, לא סומך עלינו, על מערכת הבריאות, לתת להם את הייעוץ הטוב ביותר. כמו הפארמה, כמו גוף למטרות רווח. ואני חושבת שהדרך היחידה לייצר שיתוף אמיתי זה למצוא דרכים לעורר מודעות ולחדש את האמון הזה במערכת, ברופאים שלה, בעובדים שלה. אחת הדרכים לעשות את זה היא לייצר לאו דווקא ולא רק בשולחן המטופל מטפל במפגש הפרטני, במיטה, בבית חולים, אלא בכל רמות המערכת לייצר תהליך מסודר ומובנה של שיתוף מטופלים, שמטופלים יגידו מה הם רוצים ואיך הם רוצים את זה. לפני שנתיים וחצי הייתי בסיור במסגרת כנס איכות, הייתי בסיור יום שלם ב-NHS בבריטניה, במערך בריאות הנפש. רציתי לראות, זה היה פעמים לפני שנכנס לבריאות הנפש, נכנס לקופות, רציתי לראות מה עושים שם. ולקחו אותנו לפגוש מטופלים. עכשיו, ישבה שם אישה, היא הייתה, זה איסט לנדן, פרוור עני ודל, אישה פושית, שחורה, עם השכלה מאוד נמוכה וחולת סכיזופרניה. החצר האחורית של החצר האחורית של החצר האחורית. והאישה סיפרה לי שהיא יושבת במנהל של ה-NHS בפרוור הזה בלונדון, היא יושבת בוועדה שמקבלת החלטות על גיוס מטפלים. היא שותפה להחלטות של מדיניות ומראיינת יחד עם המנהלים את המטפלים הפוטנציאליים, כשמגייסים רופא למערך, כשמגייסים אחות למערך. אישה פושית עם השכלה נמוכה וחולת סכיזופרניה, שותפה לקבלת ההחלטות. כשאנחנו נבין שלא כל הידע, לא כל ההבנה, לא כל הניסיון נמצא אצלנו ברמה המערכתית, ונאבד קצת מההיבריס שלנו, המערכתי, כי יש פה הרבה אנשים שההיבריס הוא לא חלק גדול מחייהם, ונמצא דרכים לשלב מטופלים באמת, אנחנו מייצרים שירות חדש בקופה, אנחנו רוצים לשפר את איכות השירות בבית חולים, אנחנו רוצים לשפר את ההיענות וטיפול, ההיצמדות וטיפול במחלה מסוימת, שמטופל מן השורה, אתה מטופל מקצועי, מן השורה יהיה חלק מהתהליך הזה, שנפרסם שאנחנו צריכים נציג ציבור, לא בוועדת הלסינקי שיבוא הרב התורן, אלא ממש מטופלים מן השורה בתהליך קבלת ההחלטות, ואני אעז להגיד חלילה גם לשלם להם על השעות שלהם כמו לדירקטורים בדירקטוריון. תודה. תודה רבה.